את זה לא נעים, רוצה להיפטר. זה, עליהם תסתכלי. אבל רק להתבונן בזה ולהגיד, להתבונן ולהגיד, הנה, לא מעוניינת בכם, כי אתם, זה הסיפור שלכם. לא רוצה את זה, או לעזור, להגיד לי, לא רוצה את זה. כן, אז מה, איך אפשר להתבונן על המחשבות? אם זאת האמת, להתחיל לעשות הבדלה. לפנות את תשומת הלב למחשבה. אוקיי, אז עכשיו... והיא מתפוגגת. לא מתפוגגת, היא מופיעה ועכשיו היא בתגובה. מה אני שם? המחשבה בתגובה? כן, תגובה. עוד מחשבות מופיעות. מי אני אהיה ללא המחשבה הזאת? אוקיי. מי אני התחושה ולא מי שאני? או מי חווה את התחושה? לא, חזר לתחושה, אני מעוניין רק המחשבה. המחשבה היא דמיונית, המחשבה היא לא מי שאני. מי אני אהיה בלי המחשבה הזאת? גם אני יכול לשאול... מי חושב את המחשבה? אוקיי, זה יביא אותי למחשבה אני, נכון? ואז אני יכול לשאול סביב זה. רק אני יכול לשאול רגע, דבר ראשון, כל המחשבות שמופיעות, כולם, אני אקח אותם בעסק אחד, הן אמיתיות? לא. יש לי לראות את זה. אם אני אשב עם עיניים פקוחות, אני אסתכל, אוקיי, כל המחשבות שמתנגדות ומייצרות תחושות. רגע, כל מה שהמחשבות האלה, מדומיינות, לא? הן לא אמיתיות. אם הן לא אמיתיות, רגע, אז המחשבה חולמת עכשיו? היא מדמיינת. מה זה דמיון? חלום. חלום. יותר קל לי לעבוד עם החלום. אם אני מזהה שזה חלום. זה מביא אותנו לשלושת המצבים, לא יודע אם ניגע בהם. שתתחילו להפנים שיותר קל לעבוד עם החלום. עכשיו, מה שקורה, אל תהיו באשליה, אתם לא עובדים באמת עם תחושה. גם כשמתבוננים בתוך התחושה, זה המחשבות, הן מקטלגות את התחושה, נכון? שאלתי אותך, מה התחושה בלי המחשבה? כל מה ששיתפת זה המחשבה, לא הייתה התחושה. כשלא שיתפת, משהו רע, את התחושה כמו שהיא, זה נקרא, התחושה יכולה להיות, יש לנו רק שלוש תחושות בגוף. נעימה, נעימה ונטרון. כן. כמה פשוט, שלוש, לא מסובך. וואו, מלא תחושות. או נעימה, לא נעימה, נטרלי. ועכשיו זה בדרגות ינוע בין שנינו. לא נעימה, לא נעימה, לא נעימה, לא, כואב, כואב. נעים, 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 עוד, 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 נעים. או לנוע גם בין התחושות, זה גם עוד דרך. כן, זו תשומת לב, אז רק עדיין נשאר, תעלו לקומה השנייה. תדליקו את האור, קומה השנייה זה המחשבות. קומה הראשונה זה התחושות. וקומה שלישית זה אתם. שלישית משקיפה על השנייה והראשונה. אם אתם חשים את השלישית ותביאו תשומת הלב לראשונה, אז לא תהיה תגובה, תהיה שלוות נפש שתחדור לתוך התחושה. רק אם לא חווים את זה, אז עכשיו יש לקומה שנייה, שם מגרש המשחקים, עולם המחשבות. אז למה אמרת שיותר קל לעבוד עם החלום כי אין תגובה בגוף? לא, כי אם אני מזהה שהמחשבות הן דמייניות וזה חלום. איך אני אתייחס? אין לך מה לחקור שם. איך אני אתייחס אליהם? רק עושה בגלל. אני עושה ממש, אני, זה... הרי אני... ניסיתי גם להגיד את זה, אבל מאחר הייתה לי את התחושה, זה באמת כמו שאתה אומר, שיש את התחושה, זה עוזר להאמין במחשבות האלה. זה רעה אמיתי. העניין הוא ש... זה בנראה, כאילו ש... אל ת... אני לא מעוניין שתגידי לך. אני מעוניין ש... הנה זה דמיון, הנה זה... לא. אוקיי. אז מה שעולה בתוכי לא זה תחושה, להגיד, לא את, זה, לי, להגיד לא... את זה ככה, זה כמו בכתבים קוראים לזה פטוקי. פטי, פטי מאמי. כל דבר. כן. לא, אני מעוניין, אני מעוניין שתראי שזה דמיוני. אז יש לכם לגשת אליה עד שתוכלו לראות. מה זה משנה כמה זמן זה ייקח? תחושה? לא, עזר לך. מקשה זה לא. לא, היא לא מקשה.
אני גם נעתי בתוכי, גם פה בגוף כשאת אמרת, גם בתוכי הייתה תחושה. אני אפילו יכול לחוש אותה. עכשיו, יכול, זה, אם זה לא נוצרות מחשבות שליליות, אין בעיה איתה, לא? אבל נוצרו אצלי מחשבות שליליות. יופי, אז חזרנו למי להתעסק? למחשבות. יופי, אז עזרנו את התחושה. אז ניסיתי לי חלק מהשאלות שאלתי. יופי. אבל התחושה נשארה? אנחנו לא מתעסקים. לא משנה אם נשארת או לא. כן. אתם יודעים כמה תחושות יש בגוף שאתם בכלל לא שמים לב? כל רגע. נכון, כל הזמן. אז מה הסיבה שלתחושה הזאת הספציפית אתם נותנים כל כך הרבה משמעות? המחשבה שנגלית עליו? כן. לא בודקים אותה. לא בודקים את המחשבות. לא מדליקים את האור בקומה השנייה. שם, יהיה שם העבודה. בגלל הקטלוק שלה כאילו נעימה? כן. לא נעים, לא רוצה את זה, זה הרגל. לא, מתנגד, איך אני אפטר מזה, מה אני יכול לעשות? אוקיי, בסדר. תסתכל על זה, יש לי סבלנות. יש לי סבלנות. להסתכל על המחשבות כשהן מופיעות. מי יעשה את זה עם דברים? אני פחות רוצה להגיד את העניין הזה, לא לשאול את זה כמו תוכי. לא להגיד שהם רק דימויים. אל תגיעו למסקנה לפני שאתם רואים את זה בעצמכם, ומהראייה, אז יש את התורה. כשמתגובתי, אני לא יכולה לראות את זה בתוך העצמי שלי. כשאת בתגובתי, תסתכלי על התגובה ותבדקי, אוקיי, אני התגובה, אם זאת האמת. התגובתיות, אני לא יכולה כשיש תגובתיות, אם זאת האמת. זה בעצם מה שקודם אמרתי שאני לא מקבל את זה. כי, אז הדוגמה יכולה להיות הורים, עכשיו זה התחושה. הרי כל מה שההורים עושים, זה כשהם מתעורר לי פרשנות לגבי ההורים, זה מעורר לי תחושה. ומה אני אומר? בוא ניפטר מההורים רגע, בשביל להיפטר מהתחושה, אני אומר לא, עזבו את ההורים, תפנו את תשומת הלב. שמתם לב לתחושה, יופי, עכשיו תראו איזה מחשבות עולות לכם סביב התחושה. עכשיו תעבדו. ומה זה דורש מכם? גם אם הם יקשרו אתכם, עדיין יש לכם אפשרות לעבוד עם המחשבות. אתם לא מוגבלים. אף אחד לא יכול את ה... אף אחד לא יכול לגעת בזה. יכולים לגעת רק בגוף הגשמי. בסדר, אז חבר מביא חבר במחשבה לסרט. מתבוננת במחשבות, ואני רואה... לא, אני רואה איך הסרט חוזר. יופי. ואני מפחד ממנו? אני נמנע מהתמונות? מה אני כל כך מפחד לראות? יש לי לשאול את עצמי. מה אני מפחד לראות? אוקיי, אני רואה איזה דמיונות. תראו, אנחנו יושבים פה, תכף נשב עוד פעם. אתם לא ראיתם שכל מחשבה שהופיעה היא דמיונית? לא חוויתם? אולי לא, אז יש לה לעשות. אה? לא? בטח. כן? מה? לא. לא? אני מרגישה הרבהים, ואני רוצה ללכת. אני לא תעשה את זה. זה האמת שלי. לא נעים. איפה? פשוט אני לא מתחברת. לאן? למי? אני מאוד מכבדת. אני באה מדרך אחרת, וכל הדרכים אותו דבר, ומשהו בו בפנים שהיא לא מתחבר ל... לא למהות, אלא לאיך שזה עובר, למה שעובר. זה מצוין, כי... רק את תדעי מה הכי מתאים בשבילך. אז לפעמים אנשים באים וזה לא מהדהד להם, ומישהו אחר בא וזה מאוד מהדהד להם, ותמצאי מה שהכי מהדהד לך, גם הכי מתאים, יכול להיות יותר רך, יותר אוהב, יותר עטיפות, לא משנה מה. אני משתף, שיתפתי בעבר ואני משתף את זה איתך. כל אחד לפי האישיות שלו, מה שהכי מתאים לו, אל זה הוא מתחבר, ויכול להיות שבאיזה שלב הוא יהיה מתחבר למשהו אחר, או זה גם ישתנה, זה ינשור במשהו אחר. Mm-hmm. זה...
זה, את גם לא צריכה להרגיש לא לנוח, את יכולה לקום, ללכת, להרגיש חופשי.